עכשיו ב-101.5 התחנה. תחנת רוח, פרשת השבוע עם הרב קוטי. 101.5 השבוע ביום רביעי יצאתי עם קבוצה גדולה מהתלמידים שלי מצפת לכיוון הקבר של רבי שמעון בר יוחאי. אמרנו בלג בעומר, אין אפשרות להיכנס לציון של רבי שמעון, כי יהיה סגור, חשש מפני הסכנה. נעלה לפני, ואז נחגוג כאילו אנחנו נמצאים ביום לג בעומר. זה קצת קשה לעשות את זה, מכיוון שהרי ביום רביעי היה אסור להפעיל מוזיקה, מכיוון שאנחנו עדיין בספירת העומר לפני לג בעומר. בלג בעומר עצמו מותר מוזיקה, מפני שמחתו של רבי שמעון בר יוחאי. אבל עלינו לכיוון ההר. ההר היה מפוצץ אנשים, הרבה מאוד. אנשים מכל הסוגים וכל המינים. אנשים עם כיפות שחורות, עם כיפות לבנות, עם כיפות שמיים, כאלה שרק לפני שנכנסו לציון, הלבישו כיפה. עם ישראל בתפארתו הגיע להיות בימים שסמוכים ללג בעומר לחגוג את הילולת רבי שמעון בר יוחאי. לקחנו בקבוק ערק אחרי אמירת כמה פרקי תהילים, חילקנו ככה לנוכחים שסביבנו, ופצחנו בשירה בריקודים את שירי רבי שמעון בר יוחאי, את שירי הילולה הידועים. וראו זה פלא, הצטרפו אלינו עשרות ומאות אנשים מכל הסוגים. פתאום אנחנו מוצאים את עצמנו במעגל ענק שבתוכו ישנו עוד מעגל, ובתוכו, בתוך המעגל הפנימי, ישנו אבא שסוחב על כתפיו ילד שהגיע לגיל 3 והגיע לחגוג את התספורת, או בשפה האשכנזית, את האופשרנש, לחתוך את השערות הראשונות אצל רבי שמעון בר יוחאי. הילד הגיע עם בגדים מיוחדים לתספורת. בפועל, לא חתכו לו את השערות, כי אסור, עדיין ספירת העומר, עוד לא הגיע לג בעומר. אבל הוא רקד כאילו הוא נמצא ביום לג בעומר. זה היה מחזה מיוחד מאוד. חשבתי על זה ואמרתי, וואו, איזה מדהים. הקדוש ברוך הוא נותן לנו את האפשרות, כל דבר, לחגוג ולעשות אותו, וגם אם אין אפשרות לעשות אותו בזמן שמתאים לו, אז אני אעשה אותו לפני, ואני אעשה אותו בצורה שמותרת על פי ההלכה, אבל הכי טוב שיש. לבוש, כאילו באופשרנה שלו, כאילו בחגיגת התספורת, נרקוד את שירי לג בעומר, נדליק מדורה, נהיה באותה אווירה, באחדות המיוחדת של רבי שמעון, ונעשה את לג בעומר בשמחה. כן, ואותו יום, יום הרביעי, זה היה בעצם פסח שני. מה זאת אומרת פסח שני? עם ישראל, כשהוא היה במצרים, כשהיה במדבר, והגיע זמן הפסח, הייתה יציאת מצרים, ועם ישראל מקריב, מגיע להקריב את קורבן הפסח. אז אלה שטמאים אומרים לפני השם, מה נעשה? למה ניגרע? אנחנו לא יכולים להקריב קורבן, מה זאת אשמתנו? משה אומר את זה לקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא אומר, אין בעיה. ניתן לכם אופציה שנייה, פסח שני. חודש אחרי, כל מי שלא יכל להקריב עכשיו קורבן כי הוא היה תמה, יוכל להקריב חודש אחרי קורבן, כאילו זה הזמן שלו. אני אתן לו אופציה שנייה.
אבל לא רק זה. אתם ביקשתם רק על מי שהיה תמה. אני גם אומר לכם, גם מי שהיה בדרך רחוקה, לא הספיק להגיע להקריב את הקורבן, גם הוא יוכל עוד חודש בדיוק, ביוד ג' באייר, להקריב את קורבן הפסח. זאת ההזדמנות שהקדוש ברוך הוא נתן אז לעם ישראל, וכל שנה ושנה הקדוש ברוך הוא מגיע ללמד אותנו שיש לנו את ההזדמנות. אין דבר אבוד. לא רק שאין דבר אבוד, אם פספסתי אני יכול להשלים אחר כך, אלא אם גם אין לי אפשרות לעשות את זה בהמשך, אני אמצא את הפתח איך אני יכול כן לקיים את זה. ואני אמרתי, וואו, איזה יופי לראות את עם ישראל בתפארתו, חוגג את הילולת רבי שמעון בר יוחאי, כאילו הוא נמצא היום ממש בל"ג בעומר. כן, אז צהריים טובים לכל המאזינים שלנו, 101.5 התחנה. אנחנו היום נדבר גם על הפסח שני שחגגנו השבוע, גם על פרשת השבוע המיוחדת שלנו, פרשת בחוקותיי, אבל גם ובעיקר על מה שנחגוג בעזרת השם במוצאי שבת, הילולת התנא האלוקי רבי שמעון בר יוחאי. עכשיו שימו לב משהו מעניין מה קורה כאן. לכאורה, מה זאת ההזדמנות הזאת של פסח שני? הרי אנחנו יודעים, עבר זמנו, בטל קורבנו. מה זאת אומרת? אני לא יכול להקריב בחודש שבט את הקורבן של פסח, כי אין את הקדושה המיוחדת של פסח. הקורבן מגיע בזמן מסוים, כי הוא תואם את הכוח האלוקי, הכוח הרוחני של אותו הזמן. לכן, אם עבר זמנו, אז עבר אותו הזמן, אז בטל הקורבן. אז מה קרה פתאום בכלל עם ישראל מתלונן לפני השם? מה זה? מה הם בכלל חושבים לעצמם? מסביר הרבי מלובביץ', זאת בדיוק הנקודה. עם ישראל הגיע מפנימיותו וזעק וצעק, למה ניגרע? למה נהיה גרועים? אנחנו רוצים להתקרב אליך ריבונו של עולם, רוצים להיות קשורים אליך. כשהם מגיעים מכל הלב, ובאמת אכפת לנו מהעניין, אנחנו יכולים אפילו לשנות בשמיים את התאריכים. אנחנו יכולים לעורר למעלה משהו, שאיך אומרים, כמו אבא לבן ואמא לבן, שגם עם הילד אנחנו יודעים שלא מגיע לו אולי, אבל הוא כל כך, אנחנו רואים את האהבה שלו אלינו, והוא בוכה ו... מגלה בתוכנו איזה אכפתיות, איזה משהו מיוחד, איזה קשר אחד לשני, קשר פנימי שאנחנו שייכים אליו והוא שייך אלינו. אז בואו נצעק ביחד את הלמה ניגרע הזה. אנחנו כולנו רוצים לראות את בית המקדש, כולנו רוצים לראות את קידוש השם העצום, שיהיה בעזרת השם בניצחון האויבים, בהשמדתם. אז רק נבקש מהשם שנראה את זה כבר. שנראה. פרשת השבוע שלנו, פרשת בחוקותיי, אם בחוקותיי תלכו ואת מצוותיי תשמורו. הפרשה מדברת על זה שנזכה לדברים טובים ברגע שנשמור ונלך בדרך של החוקים והמצוות של השם. אבל בואו נתעכב שנייה להבין פה את המילים, אם בחוקותיי, מה זה המילה בחוקותיי? לכאורה אנחנו יודעים
שישנם כמה סוגים של מצוות. יש לנו מצוות של עדות, זה מצוות כאלה שהן מובנות בשכל. יש לנו משפטים, זה מצוות שגם בלי התורה היינו יודעים אותם, כמו לא תרצח, לא תגנוב. ויש לנו את המצוות של, איך אומרים, חוקותיי, את החוקים. החוקים זה המצוות האלה שהם לא מובנים בשכל בכלל. אפשר לנסות להבין אותם, אבל כן, כמו תומה, תארה. אבל פה מה כתוב, אם בחוקותיי תלכו ואת מצוותיי. זאת אומרת שהמילה חוקותיי פה היא לא כל כך מתאימה למצוות, כי כתוב בהמשך ואת מצוותיי תשמרו. מגיעים חכמנו ואומרים, חוקותיי על מה מדובר? שתהיו עמלים בתורה. מדובר פה על לימוד תורה. אם בחוקותיי תלכו זה שתלמדו תורה, ואת מצוותיי תשמורו, על מה זה מדבר? על קיום המצוות. עכשיו, איזה לימוד תורה מדובר כאן? הרי לימוד תורה זה משהו של הבנה, משהו של השגה, שכל, לימוד. לכאורה זה סותר לחלוטין את המצוות האלה שהם חוקים, זה סותר את המילה חוקותיי, כי חוקותיי זה משהו שאני לא מבין, משהו שאני מקיים רק בגלל שככה החוק, שככה אלוקים ציווה. אז מה זאת אומרת חוקותיי, לימוד התורה, הבנה? מסביר הרבי מלובביץ' משהו מיוחד. לא, סליחה, אדמור, בעל התניה. בעל התניה מסביר משהו מיוחד. הוא אומר, חוקותיי זה לימוד התורה, כי ישנם כמה סוגים בלימוד. יש אופציה שאני מגיע ללמוד משהו, והוא כמו דיו שנכתב על דף. הדיו הוא משהו אחד, והדף הוא משהו שני, ואני כותב את הדיו, את האותיות על הקלף. לעומת זאת, ישנו אופן הרבה יותר גדול. זה נקרא אותיות החקיקה. שאני לוקח משהו ואני חוקק, אני עושה בו חריטה על אותו דבר של אותם אותיות, כמו פלטת שיש, שאני חוקק בה את האותיות. אז כבר זה לא שיש דף ויש את דיו שמתלבש עליו, על אותו קלף. אלא עצם האותיות הם חלק ממש מאותו שיש, מאותו דבר, הם חקוקים בו, זה הם ממש. וככה צריכה להיות, ככה צריך להיות לימוד התורה שלנו. באופן של בחוקותיי, שיהיו דברי תורה חקוקים אצלך. אנחנו צריכים להיות מחוברים אליהם. ללמוד אותם, ולא שזה משהו נפרד מאיתנו, אלא זה חלק מאיתנו, שאנחנו מרגישים שייכים לזה, שאנחנו אוהבים את זה, שזה נהיה ממש אנחנו. אז אם בחוקותיי תלכו, יש אנשים שמגיעים, מסתכלים על זה ואומרים, מה קורה כאן? זאת פרשה שמגיעה ונכנסת בנו. היא אומרת בהתחלה, אם תלכו בדרך השם, אז תקבלו כך ותרוויחו ונתתי מטר ארציכם ואיתם. ואומרת כל מיני דברים טובים. אבל אם לא, וואי וואי, איזה תוכחות אנחנו שומעים פה בפרשה. יש אנשים שמאוד מפחדים מהפרשה הזאת. זאת פרשה שאומרת מה יקרה אם לא. זאת פרשה שלכאורה אנחנו מקבלים עונשים, אבל זהו שלא. זאת פרשה שמגיעה להגיד לנו,
מה באמת אנחנו פועלים בעולם ברגע שאנחנו מקיימים מצווה. ברגע שאנחנו עושים דברים טובים, אנחנו פועלים בעולם שיהיה בו אור ויהיה בו טוב. וברגע חס ושלום שאנחנו עושים משהו להפך, אנחנו פשוט מחריבים ועושים את העולם. אז יש לנו תפקיד חשוב ויש לנו מחויבות מאוד מאוד גדולה. הפרשה הזאת גם כן היא סיום של ספר ויקרא, ואנחנו אומרים בו בסיום חזק, חזק ונתחזק. לא מסתפקים בכל מה שהיה לנו חזק עד עכשיו, אלא ונתחזק. אנחנו רוצים להתקדם עוד, לפעול עוד, לא מסתפקים במה שעשינו עד עכשיו. ואז מגיע לנו מוצאי שבת, ההילולה הגדולה של רבי שמעון בר יוחאי. וממנו אנחנו כל כך יכולים ללמוד את הנקודה הזאת. מצד אחד רבי שמעון בר יוחאי, מעצמו הוא דרש כל כך הרבה. מעצמו רבי שמעון בר יוחאי הלך בדרך כזאת של רק ללמוד תורה, והוא שמח על הקדוש ברוך הוא שייתן לו את הכל. ובאמת זה מה שקרה. עץ החרובים נולד לו פתאום ליד המערה, פתאום נהיה נער של מים. אבל זאת הייתה הדרך האישית שלו. מאחרים לעומת זאת, כתוב בגמרא שהרבה הלכו כרבי שמעון ולא עלתה בידם. הם הלכו בדרך, בדרך הזאת שרק ללמוד תורה ולא התעסקו במלאכה ולנסות להביא פרנסה לביתם, אבל לא עלתה בידם. הם פתאום לא ראו את ברכת השם. כי השם הביא אותנו כאן למטה בשביל לעבוד את ה... לעבוד בעולם ואותו לרומם. לא להתנזר חס ושלום מהעולם. לנסות למצוא בעולם את הטוב ומזה לרומם. אני מביא פרנסה הבית בשביל לגדל משפחה שתלך בדרך התורה, בדרך המצווה. אז רבי שמעון בר יוחאי, מצד אחד מעצמו הוא דרש כל כך הרבה, אבל מצד שני מהעם, מהעם הוא ידע לבקש כל אחד כפי מה שהוא יכול. הוא היה מחובר לעם. הוא אמר במחלוקת הידועה, והגית בו יומם ולילה, שאפשר לצאת ידי חובה באמירת פרק שמע בשחרית ופרק שמע בערבית בסיום היום. וככה כבר הוא אמר אפשר לצאת ידי חובת המצווה, כי הוא הסתכל על כל יהודי, הסתכל על הפנימיות שלו לראות באמת איך הוא מחובר. הוא ראה את העם, הוא ידע איפה הם. סיפר לי עכשיו אחד מהאנשים הגדולים היום בעולם התקשורת פה בארץ, שהוא מכיר אשת תקשורת מאוד ידועה שמגיעה מבית מסורתי, והיא הגיעה ואמרה כמה מילים באחד מהערוצים, כמה מילים מסורתיות על משהו מסוים שהיא עושה. והוא אומר לי, זה לא יאומן. זה לא יאומן. העם שלח לה מאות תגובות מחזקות ומחבקות. ואיזה דברים את אומרת, אנחנו גם רוצים להתחבר, תשתפי אותנו, תלמדי אותנו, תסבירי לנו. אנחנו גם חלק מזה. אבל לעומת זאת, הברנג'ה הגבוהה שסביב התקשורת, לא רק שלא נתנה לה חיבוק, אלא ניסתה קצת לנדר אותה, טיפה התייחסה פחות יפה. ואני אומר, וואו, רבי שמעון בר יוחאי ידע להיות למעלה, אבל ידע, ידע מה זה העם. הוא היה איתם, הוא היה מחובר אליהם. אז שכולנו נדע באמת להיות מחוברים לדברים טובים. נחגוג את רבי שמעון בר יוחאי, נחגוג את השמחה שלו, את ההילולה שלו, ביחד. ומשהו מאוד מאוד חשוב, ביום ל"ג בעומר, שימו לב, יום ראשון, השנה אין אפשרות לעלות לציון של רבי שמעון, אבל ישנה אפשרות, שימו לב, סגולה עצומה ומיוחדת, להיות ביחד עם רבי שמעון, ולהתפלל כאילו אתה נמצא בקבר של רבי שמעון. איך אפשר לעשות את זה?
הרבי מלובביץ' אמר שהתהלוכות האלה, שהילדים, ילדי ישראל מסתובבים ברחובות בזמן ל"ג בעומר ומתפללים ואומרים דברים קדושים ועושים אחדות ביחד לכבודו של רבי שמעון בר יוחאי יחד כל ילדי ישראל, רבי שמעון בר יוחאי נמצא באותם תהלוכות. אני זוכר שנה אחת שהיינו צריכים איזו ברכה מיוחדת. אשתי הגיעה לתהלוכת ל"ג בעומר עם הילדים ועמדה והתפללה ופשוט ניסי ניסים, הכל התגשם באותה שנה. כל אחד יחפש איפה התהלוכה שקרובה אליו. אם לא, שיבדוק באינטרנט, אפשר גם לבדוק אצלנו, אצל חב"ד דפן, לברר את התהלוכות הקרובות. חוץ מזה שיש פרסים מיוחדים לילדים, בכל הארץ, כל העולם, יש הופעות מיוחדות. יש כאן את הזכות הגדולה להיות ביחד עם רבי שמעון בר יוחאי. מי רוצה לפספס כזה דבר? זכות גדולה. ברכה גדולה לכל המשפחה. נזכה ביחד כולנו, כולנו לשמחה גדולה, שמחת הגאולה. נאו ממש, שיהיה הרבה הרבה בשורות טובות. אנחנו נקדיש היום בעזרת השם את השיעור שלנו, שיהיה לעילוי נשמתם של יוסף בן פרחה, אליה בת תמר, טובה בת זוהרה, שהתאריכים שלהם, שלימי הפטירה שלהם, הם חלים השבוע. אז שיהיה לכולנו בשורות טובות, הצלחה רבה ומופלגה. שבת שלום לכולם.